ברכת השם על הגמרא במסכת שבת בדף כף ג' עמוד א', אומרת הגמרא, כל הזעיר בנר אביין לה בנים תלמידי חכמים. רש"י מפרש שם בסוגיה, זעיר בנר, נר שבת ונר חנוכה. אומרת הגמרא בסוף פרק תשיעי במסכת ברכות, פרק הרואה בדף נ"ט, מי שחולם בלילה שמן זית ועיקה דאמרה שמן זית זך יצפה למאור תורה. מכאן למדו חכמנו עליהם השלום מה החשיבות בהדלקת נרות ובפרט בנרות חנוכה, והרבה צריכים ללמוד, ובפרט אני אומר בדור שלנו השתבח שמו לעד, שיותר קל הדבר להדליק נרות שבת ואין צריך לומר נרות חנוכה בשמן זית זך, כמו שאומר דוד המלך על הפסוק בתהילים, בניך כשתילי זיתים. יש מהפרשים מדייקים מהפסוק, לא סתם כתוב בניך, דווקא דוד המלך דימה את הבנים לשתילי זיתים, על מנת לזכות לבנים צדיקים ותלמידי חכמים וירא שמיים מרבים, זה שלפחות אם מדקדקים אחד הסגולות הבדוקות, שהשמן שמדליקים יהיה שמן של שתילי זיתים. שתילי זיתים זהו שמן זית זך כתית למאור. לכן עכשיו ברוך השם חנוכה קרב ובא, ומוכרים בהרבה מקומות שמנים, שמנים מוכנים, יש מדקדקים לקחת בעצמם את הכוסות של החנוכיה ולהניח בפנים שמן, והדקדוק הגדול בין בערב שבת בין בחנוכה לקחת שמן זית, ושיהיה שמן זית זך, ולא סתם שמן זית זך. הגאון הגדול, שר בית הזוהר, מרן בן איש חי, כותב במפורש, הנה מה תורם הנעים, אם הוא בעצמו יכול ללכת לכתוש את הזיתים עצמם, ועם אותם זיתים שהוא עושה את הקטישה, איתם ידליק נרות חנוכה. היו צדיקים וחסידים ואנשי מעשה, שהיו בעצמם כל שבוע, מההכנות של ערב שבת, לוקחים זיתים ועושים את מלאכת המסיקה עצמה, ועם זה היו מדליקים נרות שבת, בין בנרות שבת ובין בנרות חנוכה. היום ברוך השם לא צריכים לעזור את כל זה. אמנם ברוך השם אנחנו מדקדקים פעם בתקופה ללכת לבני דרום, שם גם כן יש בית הבד, ששם עושים מסיקה טובה ושמן אמיתי, שמן זית זך באמת קטית למאור. יש הרבה מקומות שעושים את זה ומדליקים את הנרות של שבת ונרות חנוכה, ומנהגנו ודקדוקנו להדליק בין בנרות שבת בין בנרות חנוכה אך ורק בשמן זית זך שהוא קטית למאור, דווקא קטית למאור. והיום ברוך השם אפשר שכל אחד יזכה בדבר. אמנם הגמרא אומרת שלצערנו הרב בדורות הקודמים היה קשה מאוד להשיג, בפרט שהייתה עניות קשה ועניות מרובה. היום ברוך השם גם בכוללים, ראשי הכוללים מחלקים לאברכים שלהם בקבוקי שמן, על מנת שיכולו לקיים את המצווה הזאת בטוב טעם ודעת. וידוע ששמן זה מהמצוות שרצו אותם רשעים לבטל בעם ישראל, שהוא ראשי תיבות שבת, מילה ונידה. כמו שאומר דוד המלך בתהילים על הפסוק, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן הארון שיורד על פי מידותיו. וחוץ מזה גם כן, בעלי המוסר כותבים ששמן תפקידו לשמן כל דבר שהוא מחוספס. לכן כל דבר שאדם עושה את זה בשמן, בזמנו היו מולכים את המלאכים, מושכים אותם בשמן. כל דבר שאדם עושה, יעשה את זה בסייעתא דשמיא, בשמן זית זך כתית למאור. עוד יותר, אם ברוך השם זוכים לקיים את המצווה בהידור, שזה גדר של הדר הוא לכל חסידיו, ואדם זוכה להדר במצווה הנפלאה הזאת, לפעמים אדם לא יודע גם כן מה התוצאות של ההידור של מצווה שמדליקים בשמן זית זך כתית למאור. נוסף לכך, חנוכה אנחנו פוגשים אותה פעם בשנה, אבל שבת זה כל ערב שבת. נוסף לכך, קצת בפנימיות התורה, רבנו הארי הקדוש מביא בעניין דין ברכת האילנות. כתב רבנו הארי הקדוש שידוע שבזמן שאנחנו עושים ברכת האילנות בנוסחה, ביהי רצון, אנחנו מזכירים
לתקן את כל הנשמות, הנדחות, הפורחות, המגולגלים בין בדומם ובין בצומח. אומר רבנו הארי, לא עושים את זה בכל עץ. אמנם להלכה, אנחנו מברכים על כל עץ, אבל כבר בזמנו דיברנו בהרחבה. רבנו הארי הקדוש כותב שעיקר הגלגולים הם דווקא בפירות שהם בעצים שהם משבעת המינים. כך אומר רבנו הארי הקדוש. לכן היו צדיקים וחסידים ואנשי מעשה שמדקדקים לעשות ברכת האילנות דווקא באותם עצים שנמצאים שם. מוסיף רבנו הארי ואומר שעוד יותר הם מגולגלים בשתילי זיתים. שתילי זיתים זה שמן זית. אומר הרב, על ידי שלוקחים שתילי זיתים ומדקדקים ומדליקים מאותם שתילי זיתים נר שבת ונר חנוכה, אז בוודאי שזוכים לתקן את אותם נשמות שמגולגלים באותו עץ עצמו. הוא כתב רמז יפה, שתילי ראשי תיבות, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממני בלמות. לכן חשוב מאוד שכל דבר שאדם עושה, גם היום, גם של ההלכה, גם של ההלכה, מותר לברך ברכת האילנות בכל עץ, אף על פי כן, הנה מתו בפרט היום שברוך השם, בהרבה מקומות יש שתילי זיתים, בהרבה מקומות, וקל גם כן לברך על אותם עצים שהם בסמוך, לפעמים יש ברוך השם כמה עצים מהסוג הזה, אף על פי כן, כותב הרב, הוא הפנימיות של הדבר עצמו, שיש אותם נשמות שמגולגלים באותו מקום. כמו שכתוב בויקרא על הפסוק, או דודו, או בן דודו יגאלנו. על ידי זה שאותם נשמות מגולגלים באותם עצים, על ידי הברכה שמברכים, זוכים לגאול את הנשמה. נוסף לכך, זכרו, תזכרו, שהגמרא אומרת במסכת ברכות, פרק כיצד מברכים, פרק שישי בדף מם עמוד ב', שעל שמן רבותינו עליהם השלום לא תקנו ברכה. ואומרת הגמרא, למה לא מברכים על שמן? משום דאוזו ככמזיק לה. משום שהיה השמן עצמו מזיק, אז בגלל שגם כן לברך על שמן אי אפשר, אבל יש נשמות שמגולגלים באותם עצים ובאותם מקומות, אז על ידי כך שבעצם מברכים ומדליקים על ההדלקה באותו שמן, אז ההדלקה הזאת היא למעשה גם כן מתקנת את הברכה של אותו שמן שאי אפשר לברך עליו. כך כותב הרב. ממילא, תבינו שיש פה שתי השוואות נפלאות. השוואה אחת, דוד המלך אומר בתהילים על הפסוק, אשתך כגפן פוריה בירכת ביתך, ובהמשך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. כשהוא רצה לדמות את האישה, הוא דימה אותה לגפן. כשהוא הגיע לבנים, הוא אמר על הבנים, בניך כשתילי זיתים, שלכאורה היה ראוי שימשיך ויאמר, בניך כגפן פוריה, כמו שהוא אמר על אשתך כגפן פוריה, יאמר גם כן על בניך כגפן ולא כשתילי זיתים. אז אחד הרעיונות הנפלאים המסתתרים תחת העניין של שתילי זיתים וגפן פוריה, ידוע שבמלאכת ההרכבה של העצים אפשר להרכיב כל דבר. היום גם בני אדם מרכיבים, אבל ידוע שפירות משבעת המינים לא ניתן להרכיב אותם. פירות משבעת המינים הם יסוד שמיוסד מהשורש שלהם. ולכן, בדימוי לאשת חיל, דוד המלך אמר, אשתך היא כגפן. כמו שהגפן לא ניתן להרכיב אותו ואי אפשר להרכיב אותו, אז גם האישה של האדם צריכה להיות מורכבת ועשויה אך ורק מבעלה ולא בר מינן שתהיה מורכבת מדברים אחרים. כמו שכתוב אצל זריקת יוסף הצדיק לבור, כתוב והבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים. יש מסבירים, הבור זה הראש של האדם. צריך שבראש של האדם יהיה אך ורק כוונה אחת לקדוש ברוך הוא, ולא יהיה באותו ראש בר מינן דברים טמאים שהם בגדר נחשים ועקרבים. נוסף לכך, בהמשך אומר דוד המלך, בניך כשתילי זיתים. מדוע שתילי זיתים? כי לדעת, היום בפרט אני אומר בדור שלנו, במצב שלנו הקיים, יש הרבה ניסיונות, יש הרבה בלבולים, יש הרבה סחרחורות החמן על הצלן, יש הרבה טומאה שמשוטטת בראש כל חוצות, והטומאה היא אומרת לך במילים אחרות, אל תתרח לצאת מהבית, אני אבוא עד אליך, כן?
רק תיקשר בעבירה ותעבור על חטאים. היום צריך עינה פקיחה. אסור שאדם משיח דעתו מחינוך בניו ובנותיו. ולכן, בניך כשתילי זיתים, כמו שאותו שתיל זית, אינו מוציא את שמנו, אלא על ידי עמל, על ידי השגחה. יותר זה ההשגחה שמשגיחים בבית אבד, מאשר העבודה שעושים. לכן בשתילי זיתים יש פן מיוחד מאוד, ואז זה צריך זהירות גדולה מאוד. נוסף לכך, ידוע שיש בתורת הקבלה דין חוכמת הפרצוף, ויש דין חוכמת היד, ויש חוכמת הקול, ויש חוכמת הגוף, ויש חוכמת המראה של האדם. פעמים, על פי המראה של האדם, אפשר לדעת מה טיבו של אותו אדם. אדם כעסן, אדם חכם, אדם לא סבלן, אדם לא מיושב, אדם זריז, אדם עצלן. מי ש... יש בספרים הקדושים, יש ספרים מיוחדים שקוראים להם חוכמת הפרצוף וחוכמת היד. אבל לא משנה כרגע. ידוע, כשבאו לקחת את יוסף הצדיק, הם התפעלו מהמראה שלו. הנביא אומר על אנשים מסוימים, הנביא התבטא עליהם ואמר עליהם, אל תביט אל מראהו ואל גובה עקומתו. מה זה אל תביט? יש מדקדקים לקרוא את הפסוק, אל תביט אל מראהו. ברגע שאתה מביט אל מראהו ואל גובה עקומתו, אתה יודע בדיוק מה טיבו, מה פנימיותו של אותו אדם. ויוסף הצדיק, שהיה מושלם בחוכמה, היה מושלם בעבודת השם יתברך, הגיע למדרגה של צדיק יסוד עולם, בכל זאת, והיה עשה בית הזוהר, כי אין מאומה בידו. וכל אשר הוא עושה השם, מסליח בידו. התורה מדגישה כל דבר. מצד אחד, אין כל מאומה בידו. וכל אשר הוא עושה השם, מסליח בידו. כתוב במדרש, שאותו זמן שזרקו את יוסף הצדיק, זה היה 10 ימי תשובה. ולא ידעו בדיוק מה יהיה על יוסף. וידוע שלהסתכל בחוכמת היד, לצערנו הרב, גם ההצטגננים של פרעו, שהיו מלומדים בכישופים, והיו מלומדים בכל מיני חוכמות למיניהם, כשבאו ליוסף הצדיק, עמדו דום. לא ידעו בדיוק מה טיבו של אותו אדם. במילים אחרות, יוסף, כהגדרת המדרש, זה היה חידה שקשה מאוד לפענח אותה, וחידה שקשה מאוד לפצח אותה. ואז לכאורה, למה כל פעם התורה מדגישה אין כל מאומה בידו, כל אשר הוא עושה השם מצליח בידו? כי שר בית הסוהר רצה לבדוק בחוכמת היד של יוסף מה עובר עליו ומה קורה איתו ומה יהיה איתו ועוד כהנה וכהנה. הוא לא הצליח לראות מה יש לו ביד, הוא לא הצליח להבין מה מסתתר תחת היד שלו. ומה הסיבה שהוא לא הצליח לראות? כותב הרב דבר נפלא, כידוע שמראש השנה ועד יום הכיפורים, כל חוכמת היד של האדם נעלמת. מדוע? כי ביום הדין גוזרים על האדם גזרות. וכל מה שגוזרים ביום הדין, הרי שמוחקים את כל הגזרות של שנה שעברה. יש קו החיים, קו העושר, כל הקווים שבעולם. מראש השנה ועד יום הכיפורים, כל הקווים של האדם בידיים שלו נעלמים לחלוטין. לא רואים שום דבר. לכן, כשהוא היה מסתכל על היד של יוסף, כן? כתוב, וירא כי אין כל מאומה בידו. הוא אומר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? מה זה היד הזאת? תגיד לי, זה בן אדם או לא בן אדם? בכל הידיים שאני מסתכל, אני רואה שיש סימנים, אבל ביד של יוסף, אני רואה שאין סימנים. וכל אשר הוא עושה השם, מסליח בידו. זה הדגש גם כן בידו. מכאן, למדו חכמנו עליהם השלום. מה זה גדלותם של הצדיקים? וכבר כותב החידה עליו השלום, יוסף, עולה גמטריה 156 כמניין קנאה. ויוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. ויוסף, שכתוב אצל אותה מרשעת, אשת פוטיפר, ותתפסהו בבגדו לאמור, בעצם היא תפסה בבגדו, אבל החליקו לה בגדים. יוסף הצדיק, כסגולה ידועה ומפורסמת, כמו שאומר המדרש, לקח על עצמו שמן זית, והניח על בגדיו על מנת שאצבעותיה של אותה מרשעת, שהוא ידע שהיא רדפה אותו, וכפי שאמרתי, זה היה ניסיון
לא של דקה ולא של שעה ולא של יום ולא של שבוע, חושבים, נו, אז מה זה בא?